שלום לך, בועז הירש, סמנכ"ל נוסעים ברכבת ישראל. שלום רב. אז עד כמה שאנחנו יודעים, אני לפחות לא נתקלתי בשימושים ברכבת, הצלחתם להתגבר על המחלה הזאת? כן, נכון לעכשיו, למעט רכבת אחת אתמול שקוצרה באמצע הנסיעה, הצלחנו להתגבר על מרב השיבושים. תגיד, כמה נהגים באמת הודיעו שהם חולים? עד לאתמול בערב, 18. 18 נהגים. לא, כי אני מודה שאתמול דיברו איתנו מוועד הנהגים, וטענו שהמספרים שאנחנו מפרסמים לא נכונים, אתה מאשר את זה, אז תודה רבה. בכל מקרה, איך הצלחתם להתגבר על זה? בפעמים הקודמות היה בלגן גדול, מה עשיתם הפעם? הפקתם לקחים? אנחנו עובדים עם רזרבה תפעולית מסוימת של מספר נהגים לכל מיני מקרים. זה לא תוכנן לנושאים, למקרים של מחלות מהסוג הזה. למקרים שאנשים באמת במחלה או נדרשים לצאת לחופש וכדומה. ופה למעשה הצלחנו להפעיל ולהיערך בהתאם. כאשר המספרים היו כמו שהם היו בפעמים קודמות, 30-35 איש, אז כמובן שגם הרזרבה התפעולית לא מספקת. זה גם תלוי בכמות, במיקום, על איזה רכבות זה משפיע. תגיד, בועז, אני אשאל אותך שאלה קצרה, מה יהיה? כי נכון שלא היה שיבושים ברכבת, אבל כשאני הגעתי היום לרכבת הייתי בחרדה. זה יקרה, זה לא יקרה, אני אצליח להגיע לעבודה. כמה עוד נצטרך לספוג את זה? אז אני מסכים. הדבר, אני חושב שהכי חשוב לנו כאן בסופו של היום ברכבת, זה לספק שירות איכותי ואמין לקהל הנושאים שלנו, נקודה. ואני מקווה שכל הזעזועים האלה, גם בעקבות אתמול ההחלטה של בית המשפט, יעזרו לנו להגיע לאותו שקט וודאות עבור הנושאים שלנו. צריך גם לזכור שכרגע יש כמה וכמה סכסוכי עבודה פתוחים ברכבת עם עשרות צעדים ארגוניים שמשפיעים מסביב, עדיין לא משפיעים על הנושא של של תנועת רכבות הנושאים, אבל בהחלט משפיעים מסביב. אוקיי. תודה. בשלב הזה, בועז הירש, נקווה שלא נצטרך לדבר איתך גם מחר בבוקר. רגע, אתם יודעים על משהו שצפוי להיות גם מחר? כי בהתחלה דובר על שלישי. אנחנו כרגע נערכים להיום. מה שדובר על אתמול, על מחר, סליחה, למיטב הבנתי, התבטל בעקבות פסיקת בית המשפט אתמול. אוקיי. טוב, בועז, תודה. ושוק, יש עוד מישהו שאנחנו רוצים לברר איתו, אם אפשר לחזור ולנשום בשקט. וליהו, יושב ראש הוועד הדרומי ברכבת ישראל. שלום. אז רגע, ליאב, תן לנו תמונת עדכון, על כמה חולים אתה יודע בשלב הזה? קצת מצחיק שסמנכ"ל נוסעים, אני לא אומר מילים לא יפות, אבל אני אגיד שסמנכ"ל נוסעים לא אומר את האמת ככה בשידור, כי הייתם צריכים לשאול את סמנכ"ל נוסעים, תגיד, לפני כמה ימים, כשהכל היה בסדר, שקט ורגוע, כמה חולים היו ברכבת, ואז הוא היה עונה לכם בסביבות ה-14 בסך הכל, מכל 350 או 360 נהגי הרכבות שיש בכל הארץ. לא הבנתי, ליאב, אתם כל הזמן חולים? מה, יש משהו, יש איזה וירוס שנפוץ אצלכם ופחות נפוץ בציבור האחר? בסדר, בוא נגדיר רגע את כל הדבר הזה שנקרא נהגי הרכבות. לא, אבל בוא אני אשאל אותך אבל שאלה אחרת. רגע, ליאב, בוא אני אשאל אותך, בסדר, כי אני רק משואל את השאלות, זה הדיל בינינו. אני רק רוצה לשאול אותך שאלה אחרת. האם כל הנהגים החולים הם באמת חולים? אני אומר לך מידיעה שלא. אתה רוצה להתווכח על זה? אני מוכן. אני לא מעוניין להתווכח איתך, כי אני לא רופא, ובגלל בטח גם אתה לא, אני מתאר לעצמי שאתה לא רופא. נו באמת, ליאב, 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 אתה עובד בחברה ממשלתית, אדוני, אתה עובד בחברה ממשלתית, ובינתיים אתם עוד חייבים קצת דין וחשבון לציבור, שאתם מקבלים כסף כדי לספור למענו. לא, אבל אני מנסה להבין, מה שהציבור לא מבין, זה בעצם בכלל על מה ולמה. כי אתמול הרי היה דיון בבית המשפט, והיה נדמה שהנהגים קיבלו את מה שהם רצו, לא? זהו בדיוק. הנהגים, לא רק שקיבלו, הנהגים קיבלו החלטה מאוד טובה מהשופטת. ולכן, כל מה שמדברים עכשיו, המקודם דיבר הסמנכ"ל על עובד שהיו צריכים להחליף אותו באמצע, היו צריכים להחליף אותו באמצע כי הוא הגיע בעקבות הסידור החדש לסך כל שעות הנהיגה שלו, 6 שעות נהיגה, אגב, ללא הפסקה. אני לא חושב שאתה היית רוצה להיות ברכבת כזאת, שאתה יודע שיש שם נהג שעבר את 8 שעות העבודה שלו, ונוהג כבר 6 שעות רצופות, לא התרענן. מה בעצם הטענה שלכם? הטענה שלכם הכללית היא שהנהגים שנוהגים היום ברכבת ישראל, בגלל עומס העבודה, מה, מסכנים את הנוסעים? זה מה שאתם טוענים? הטענה המרכזית, א', אנחנו לא מסכנים רק את עצמנו. אנחנו, יש לנו אחריות. לנהג נוסעים, אני בעברי הייתי נהג נוסעים, האחריות הכי גדולה בחברת הרכבת.
הוא מסיע 1,000 נוסעים ממקום למקום. עכשיו, כשאתה מתעורר בשעה 4 בבוקר, ואתה יודע שמסיע אותך נהג שלא התרענן, לא שתה אפילו כוס מים, לנהג הרכבת אין הפסקה יזומה שהוא יכול להגיד, רגע, רגע, אני חייב לגשת לשירותים, או רגע, אני חייב לשתות משהו. אין דבר כזה. הנהלת רכבת קובעת לו מראש, מתי הוא יכול לשתות משהו. בסידור החדש שהנהלת הרכבת הוציאה לעובדים, ועד שהנהלת הרכבת תיישם את החלטת בית הדין, כרגע הציבור צריך לדעת שהוא נוסע עם נהגים שלא התרעננו, לא שתו, לא נחים, נוסעים שש מסוכן, שעות מסוכן, ליאב, מסוכן לנסוע היום ברכבת? חד משמעי, חד משמעי לנסוע עם נהג כזה, אני נהג רכבת, אני את הילדים שלי היום לנסיעה כזאת עם נהג כזה לא מעלה לרכבת, נקודה. אף אחד פה לא יכול לקחת את האחריות הזאת. חבל שסמנכ"ל נוסעים עושה משהו שעלול לסכן את הנוסעים, ואף אחד לא אומר להם, רבותיי, הנהג שאתם נוסעים איתו היום לא ישן מספיק, הנהג שאתם נוסעים איתו היום לא שתה, לא התרענן, לא נח. במשך 6 שעות נהיגה, לא עבודה, זה שהוא עובד 8.5 שעות, הוא עובד כי הוא בודק את הרכבות, הוא מניע את הרכבות, הוא מכבה את הרכבות בסוף היום שכולכם הולכים הביתה. חשוב שתבינו. כן, ליאב, אבל אתה יודע, את כל זה אפשר לנהל בצורה הרבה פחות ילדותית, לא להגיד 30 נהגים עכשיו חולים, אלא נהל מסע ומתן כמו אנשים מתורבתים. וכשאתם אומרים, אנחנו מחר יכלו 20 נהגי קטר, אף אחד לא יתייחס לטענות שלכם ברצינות. זה לא נכון. זה מאוד נכון. הרד העובדים היה מאוד, מאוד זהיר, וניגש ישר לבית הדין כדי לנסות למנוע את האסון הקרב הזה. אבל יכול להיות, ליאב, שאתם פשוט לא שולטים בנהגים שלכם, כי אתה אמנם יו"ר הוועד, אבל יכול להיות שחלק מהנהגים פשוט לא נשמעים להוראות שלכם. ולכן השביתה הזאת היום. אז הנה, אני מציק אותך, חד משמעי אני לא שולט במי שהולך לרופא ומביא אישור מחלה, ממש לא. אני לא חושב שיש מישהו ש... אין הוראה כזאת, אתה אומר, אין הוראה כזאת מהוועד. ממש לא, חד משמעי, ועד עובדים לא נותן הוראות לעובדים להתחלות, אוקיי. נקודה. טוב. טוב, ליאב, תודה רבה לך. תגיד, מחר רק במילה, מחר, מה הצפי? רגוע? אפשר לעלות על הרכבת או ש... מבחינתנו הצפי הוא בדיוק כמו היום, כמו מחר, שהכל היה רגוע, כל הרכבות מובלות כרגיל. לא, בזכות ההנהלה שסדרה רזרבות, אבל בסדר, תודה רבה לך, ליאב.